אז אתה יכול לספור את הדלת. אז מה קורה צופים? כאן קדמינו בעוד סרטון חדש, והיום אני הולך להראות לכם גליץ' מטורף עם הכפפות של איירון מן, וחבר שלי כאן לעזור לנו להיות קצת טריירדים בסרטון הזה. הנה הלוקר שלי, מי שרוצה לראות. אוקיי, אז הגליץ' הזה עובד עם קראש פדים ועם הכפפות של איירון מן. זה פשוט גליץ' מטורף. ולדעתי לא הולכים למחוק את הגליץ' הזה עד סוף העונה בערך. אתה יכול לתת כמה פרטים על הגליץ'? כאילו, אם אתה שם את הטרמפולין, אבל מתי שאתה נוחת עם הכפפות של איירון מן, אז זה מעיף אותך יותר גבוה בגלל הכוח של הכפפות. ולא הולכים למחוק את זה, כאילו עד סוף העונה אני חושב, כי זה לא כאילו גליץ', זה כאילו, זה כן גליץ', אבל אתם קיצר תראו. סטארק. אני מקווה לא למות. כאילו למה שאני אמות, אני ממש טריירד, אבל אני נגד אנשים ממש טריירדים. תראה איזה סנייפ. שהסרטון ייגמר, תרשמו בתגובות מי לדעתכם יותר טוב, אני או דביר. בא לי לראות מה הצופים יאמרו, אני יודע את התשובה. בואו תראו עד כמה אני טריירד ועד כמה הוא מזיע. אוקיי, בואו אני אלך במרפסת נחיתה. טוב, איזה נחיתה. לא. אוקיי. לא, נחתו. אתה יכול להגיע לפניו. הוא איתנו, קח פה כחול. תעשה לו השקעה פיקיקס. לא. הוא היה 80, הוא היה 20 HP. עכשיו אני אשחק. אוקיי, קח את האוזניות. אם הסרטון הזה יגיע ל100 לייקים, אני עושה איתכם, שרתים פרטיים. רק רגע. אוקיי, פשוט סידרתי את עכשיו אתם הולכים לשמוע את המשחק. כן, אני... יאללה, 100 לייקים. אוקיי, עכשיו עוד רגע משחק, ואני אנסה להצליח להרוג את איירון כדי... מה? אוקיי, חזרנו. עכשיו אני צופה בדביר. עשיתי משהו קטן. תאמרו בתגובות מ1 עד 10 כמה אתם אוהבים את האוטובוס החדש. אני הייתי נותן 4. אני הייתי נותן לו 7. אני לא אוהב את האוטובוס הזה, באמת. זה עוקף בלי הכדור. היתרון הוא אם יש לו פעם פפיק, הוא קורא את כולם. אני חייב אבל לשנות את ההגדרות טיפה. ואז תשנה את זה, אוקיי? אוקיי. ואתה מחזיר את זה אחר כך? כן, אחרי זה תחזיר. אוי, לא. אתה כבר הסכים. ראיתי אותך בכספת, ואז... אוי, מה, קודם כל לא טוב. אם הסרטון הזה יגיע ל25 לייקים, אנחנו עושים לכם סרטון שאנחנו מתחבאים בכספת. אשכרה, לא נחתו במרפסת. נחתו. לא נחתו, דביר. מה? איזה כספת גרוע. הם רואים הוא נתקע
על האדיטים, אני עושה את זה טוב. מה אתה רוצה? אני לא רגילה להגדרות האלה. זה לא הגדרות שלי, אני חושבת שאני... כל ההגדרות סתם. אוקיי, תהרוג את איירון מן. יש לו מסוף HP. לא, תהרוג אותו אבל. עכשיו תראה את הגליץ' מהר. טוב, הנה, יש לי... רק תראה ואחר כך נעשה סרטון שאנחנו משחקים איתו. רגע. לא, תשמעו אותו מפולינה. אני יודע. הנה, אוי, לא. אוקיי. תראו את הגליץ'. תשימו אותו מפולינה. לא, לא, אני לא ראיתי את המסך. די, פידרתי את זה. פידרתי את המצלמה. נפלא. עכשיו אני אשחק. קיצר, הגליץ'. אני אנסה להראות לכם. מקסימום אם זה לא יעבוד עכשיו, אז נעשה את זה בבטל לאב. אוקיי? לא, לא. אם לא יעבוד אצלך אחרי זה, אני אנסה ו... טוב. זה אמור להצליח אם המצלמה לא הייתה נופלת. אם אני אשחק טרייארד, אנחנו מצליחים על בטוח. שאלה אם אני טרייארד. אם המצלמה נופלת, אז אני בטוח הייתי... לא, אתה תסדר את המצלמה אם היא נופלת. נפלה לי, והייתי מצליח אם לא. אוקיי, יאללה. סאב ולייק, פעמון. יאללה. 30 רשומים לקינג מילו. 3 רשומים. יש 30 רשומים. אבל אני לא רגיל להיות בלי אוזניות, אני רגיל שהאוזניים שלי רותחות. תרשמו בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטונים על פורטנייט, לא רוצים. אני הולכת במחסן. לא, מה? יש לך מחלטה מושלמת אם אתה עכשיו בנוגע. כאילו אם אתה יכול עכשיו פעמיים מיקס. חצי פעמיים מיקס. אבל שם. יש לך מחלטה טובה. יש לך מחלטה טובה אבל. אין לך נסתר כל כך וואו ובסדר. אפיק לג'נדרי. יש את הביגים. הנה, אני שומעת אותו אמפולינו. שים את הביגים ותלך לפרק פיירמן. שים את הביגים. אני רוצה שיהרגו את האימונים ואז אני אהרוג את הבן אדם. דווקא עדיף לך להרוג את האימונים ועד לברוח. אל תיקח את הקארד. אוקיי. עוד ביגו? שמור ביג. מה זה הרגו את האימונים? אוקיי. לא היינו. אני ידעתי את זה. יאללה. תגיד את הבייגה? לא, למה אתה קר? קח את הקרן. אוקיי. עכשיו תראה להם. אוקיי, אז הגליץ' בעיקרון עובד ככה. אני זורק מקפצה. אומייגאד, זה פשוט פתטי. ואני יכול לראות בזמן הזה. ואז אני שם עוד מקפצה. ואז אני שם את זה. הוא שמעת מקפצה, לסטארק. לא, תחכה, ואז תשים עוד מקפצה לסטארק. אוקיי, יאללה. עכשיו אני הולך לשחק עם זה. ואתם תראו כמה הגליץ' הזה מטורף. תחזור לסטארק. אומייגאד. לא!
סרט אחד. חייב לשמור טרמפולינות, כי אני הולך לשחק עם האנשים טריארדים. תשמע, אני חייב לך דיון אחד. תחפש אנשים. יכול להיות שזה בכספת. זה בוט. אוקיי, יש אנשים בכספת. לא בטוח. אני ממש בטוח. 90. אוקיי. אנשים בכספת? זה רוצה קרב איתי. דוח. אימא'לי. תראו שגם טובת. זה בוט בכלל? אוקיי, יש לנו אותו? אני לא מבין. עכשיו משחק אחרון וגמרנו. עכשיו אנחנו רק צריכים להראות לכם איך הוא יהיה עם משחק. סוף הספלש זרק אותו. ותאמרו בתגובות, אוקיי, זה ממש חשוב לי, עם המצלמה הזאת נוכל לכם. בואו נגיד טיפה אם זה לא נוח לכם. עוד את זה כזה ככה. לייק, סאב, זה ממש חינם. זה... אוקיי, אני אומר שאני שעון הניצחת. וואי, בתמונה זה נראה כאילו אלקטוס ניצח. כן. אלה כולם בורחים. פה את חתולי, דובי, הסקין של הגרל שלכם. לופי. יאללה, סטאר. וואי, אם הייתה אתם ככה רוצים הרבה שאני יותר אעשה לכם עוד גליצ'ים, לייק וסאב, זה ממש חינם. וואי, הייתה ככה הרבה יותר נוח האדיטים. למה ששיניתי. למה זה עושה לי... רחל. כמה זמן זה מתחיל? לא יודע, אבל אני משחק דרך המצלמה. כמה זה קשה. וואי, זה קשה מאוד. וואי, זה קשה. טוב, לא מכוח. מי שלא יודע למה דביר פה קצת נגר, בגלל שהוא רגיל לאקסבוקס. תן לעשות את זה. נכון. אין זמן. טוב, נגמור את המשחק ונגמור את הסרטון. יאללה. אני רוצה לעשות אוטומטית. תרשמו בתגובות אם אתם מכירים את הגליץ' הזה או לא. זה פשוט גליץ' מטורף. בטח כולם יגידו שהם מכירים. בטח כולם יגידו שהם מכירים. למה?
הקלפים שלי הם גברים, הם לא יאמרו סתם. לא, כי בטח כבר כולם מכירים. לא שהם יאמרו סתם. בוא תראה. אני אוכלת על מה? זה רק כמו קומבט, אפור. לא שיש כזה דבר, אבל... מיני, אוקיי... פעם לג'נדרי. וואו! מזל זה מזל. זה הטבעה הכי טובה שיצאה לי. קח גם כאלה. למה שתעשה את זה? לא יודע, אני קח כאלה. אימא'לה! פשוט לא עובד. תרוג את האירון מהר. רגע, אני צריכה לטרמפולינות. מה שנשים עוד מיני. אף אחד לא כאן. נראה לי שנחתו אותך. וואי, באמת שזה הדבר הכי טוב שיצא לי. אתה נמצא לי את הדברים הכי טובים שיצאו לי איתם. לא נשמע איזה... לא יודע. אם אתם לא יודעים, יש לי צ'יפים, מסיס מטורף. אוקיי. טרמפולינות. תלך לאיירון. לא, באיירון נלחם מול בוט. לא, בן דם. כשאיירון יהיה נוק, תלך תקפץ על הבן אדם עם פעם. בתיים. מה, הוא עדיין לא בא? טוב, הרגנו את היומין. אוקיי, עכשיו אני רק צריך טרמפולינות. וכאילו הגליץ' טוב. אני אפילו לא אקח את הקרן, את הקארד. למה? בכספת אולי יצא לך טרמפולינות. איך עשית את זה? שמתי את ה... יאללה. שים את הקרן. אוקיי. יאללה. כמה דמויות. לא! רצה טרמפולינות. הנה טרמפולינות. אבל שלי פה 6. אוקיי, עכשיו... הנה, ראית? תמיד יש פה כדורים. אוקיי, אני עכשיו אראה לכם את הגליץ'. אל תעשה את הגליץ', תעשה את זה במקרה חירום. לא, אני לא אספיק. יש צ'ופה אבל. לא משנה, אני אקרא להם שזה עובד תמיד. אם יסתכלו, אם בוא אתה רוצה לך את הטרמפולינות. תמיד עובד. מה אתה עושה? לשים. אל תשים אותם טרמפולינה, חבל. לא שם. תפתח את התיבה. אוקיי, יש לי מצב בניות. לא יודע איך אפשר להגיד את זה. רגע, לא הספלישים בארץ. כספית. או ביג. טרמפולינות. טוב, מצב די טוב. אבל הטרמפולינה זה טבעה. ספלישים. טוב, ניקח ביג. למה תמיד עושים את זה? אני לא מבינה איך כאן. יאללה, תעלה. מה עדיף? סיליסט או שופה? אתה מה עדיף? מה עדיף? צ'ופה. יש אנשים. תגיד להם, אתה רואה אנשים. הנה. שוב, הכיוון הזה. יורים עליי. מלמטה, הנה, כל למטה. כל המים. תסתכל, נעשה לו 200. כל 200 תסתכל. בתוך השיח.
אוקיי, אני לא רוצה להרוג אותו. לא, כלום. היה לו רק כמה שפות, הוא יראה לך בצ'ופה. לבוא אותה, לבוא את המשחק. אתה יודע. רציתי לראות מתי שאני אפספס אותו, הוא יכול לפגוע. כי תמיד אתה שאומרים על בוט, אז הוא פוגע לך בחזרה. גם כשאתה לא פוגע, הוא לא פוגע. תאמרו בתגובות, רגע, מה? את הגליץ' הזה או לא. לא. הנה, במקרה כזה שהצ'ופה טבע, יש לכם את הגליץ'. הטובה יהיה טובה. אני הנהג. רגע, יש את השכל. אני הנהג. רגע, אפשר גם להגס אותה? רגע, מה? היא בלתי נראית. בלתי נראית. אוקיי, במקרה כזה שמישהו עושה עליכם אימו, פשוט תקפצו לה לראש ב-200. ששו רבי? הוא לא יודע איפה אני. שיבוא עליו מאחורה. זה דביר משחק, רק שתדעו. איזה אבא אני? יש לי טרמפולינות. זה יפה דווקא. כמה מניות אני? בסדר. אוקיי, חזרנו. עכשיו לא יהיה עוד הפרעות מיותרות. כן, יש הפרעות מכונית. למה אפשר לפגוע בה? טוב, יאללה. תקפוץ עליו עם טרמפולינה. הנה, אפשר מאוד. תפך. איפה הוא? אבל לא יודעת לפגוע במידה, מה זה? תודה לאל. פרוץ אותו עם טרמפולינות. פרוץ אותו. מישהו הראה להם סנאפר, אבל אני רוצה לגמור קודם כל את הבן אדם הוואן HP הזה. איפה הוא? מה איך הוא כבר הגיע לשם? תראה מתי. לא רוצה להישרף, נו באמת, למה נשרף? לא. יש לך די הרבה בניות. עלינו טרמפולינות. מה זה? אני שומע בלי סופריות. אני חייב טרמפולינות. נו, קשה. חדום אולי קצת טרמפולינות. אומייגאד. תלך לדרופ. לבנות טרמפולינה? כן. טוב. נגיד אם אתם רוצים להגיע לדרופ או לעלות עליה, תשתמשו בגליץ'. הדרופ, איפה אתה? אוקיי, פה. אמור להיות פה איפה. הנה הוא נחת. מה? רגע, מה? חסות. כמה סטודורפי. משהו רחב, לא יודע. יאללה טרמפולין, הלוואי. איפה יש עוד משהו? מה? גיפט. יאללה. ג'י
בצ'אט, אם אנחנו עושים מין. אז תגיד את הזום הזה בכמה אנשים. יש כזה הרבה אנשים בזום כזה קטן. יש דרום חדשה. 2. יש לעשות שיפור. שלום. איך הוא ראה אותך? הוא לא רואה אותי. אוקיי, רק. יאללה. בסדר. שיבין שלא מתעסקים עם חבר של קינג מילו. טרמפולינות. יש טרמפולינות. רגע, אני בוא נקרא לפני ספלשים. אבל יש איזה 6. אוקיי, 3 גם טוב. אני עדיין לא יודעת, זה אותם אני... וואי, יש פה סנייפר או לא? צריך לעשות לאחרון עוד ספורט, נראה לי במקום המיני. לא, תעשה לאחרון תגלית עם הכפפות. אני יודע, אני אעשה את זה, אבל כאילו, ועל הדרך אני ואז אעשה שתיפול נוטקופ, או שתעשה לו 200, זה גם... אני אנסה את זה. יאללה. האחרון הוא עושה או נוטקופ או 200. או פשוט הורג אותו רגיל עם הגליץ'. בטראי ואני אראה אותו רגיל. לא שמספיק בניות לשתי קרבות בנייה כזה. אוקיי, נראה לי שאני אשתמש... אני לא יודע אם אני אשתמש. טוב, אני אשתמש כדי לחפש מישהו. אוקיי. אבל אל תשתמש יותר, אוקיי? כן, זהו. מישהו... מה? איפה יש אנשים? נראה לי מתקמת בבוש. נראה לי שאתה מול בוטים. דווקא לא נראה לי, כל האנשים שיצאתי מול... היה רק אחד מול... הנה, יש שם טרמפולינה, תשתמש. כן, אני יודע, זה מה שהשתמשתי. דווקא כל האנשים שיצאתי מול הם לא היו בוטים, אחד מהם כן היה בוט המשחק, אבל כל השאר הרבה אנשים אמיתיים. אחד מהם היה קצת עם דום. נו. אז מה אתה עושה? אני מחפש אנשים. שלום. עכשיו אני לא יכול לקפוץ. למה? בגלל שיש לי עדיין את הגמישות. אני לא יכול לקפוץ. קח קצת. הנה עכשיו. איך 19? אוקיי, זה בוט. איך לבוט יש כזה מי? אני לא יודע אם זה היה בוט, כאילו. הוא קצת כמו בוט, אבל נראה כמו בן אדם איתי. כאילו, אני עדיין לא הבנתי. ואתה חייב להישאר מהגדרות האלה. יש הרבה יותר קל לעשות ככה ידידים. זה לא אותו דבר כמו שאני... אני מספס ככה בניות. זה לא אותו דבר כמו שאני ברגיל, אבל... אני גם לא חושב שאפשר הייתי כאן. מישהו, אני לא מבין את זה. עדיין אני סנייפר. תגיד לי אם אתה רואה סנייפר. לא, סנייפר? כן, סנייפר. במקום מה? מיני. כי יש לנו נוטקופ. תספיק כחול. קח את ה-XP. יש אנשים בשמאל. אני אעשה להם עכשיו נוטקופ רגיל עם הכפפות, ולאחרונה אני אעשה עם הטרמפולינה. יש לי רעיון, יש לי לונסר? כן. אוקיי, סתכל. אני הולך לעשות מבצר. אנחנו חייבים.
פה אנשים. אוקיי, הוא טרייארד. סורי. 1v1. לא בא לי למות עכשיו, לא בא לי. גם פעם פיפית, מה? שרק לך יש? העית שלי גם. אני אנסה לתת לו 200 או לא טוב. נראה לך הוא טרייארד. בכל זאת... תעשה לו את זה עם הטרמפולינות. טוב, נראה לי שאני או פוגח. שתחנוק אותו לזון אחרון. טוב, אני פוגח אבל. נראה לי מקפיל. יאללה, אני אחכה לו כאן. כאן לטקות. אוקיי, הוא פוגח נשים. ג'י בצ'אט. אתה יודע, לא בטוח שאני מנצח אותו, טרייארד ברמות. אבל מסכין אגר. זה סקין של ג'ון וויק איתי. לא. כן, זה לא סקין אגר. כן, תפרוץ אותו. לא, קורה לי. עוד 40. וואלה. יש לי בעיה. יאללה, שיקח לי את הקיום. אני מתה על השיטה הזאת. השיטה שלי. אומייגאד. אוקיי, זה היה טעות לקחת סנייפר במקומי. כן. תברח עם הטרמפולינות. מהר. אני יודע, אני הולך למות. אם אתה הורג אותו, אתה ממש טרייארד. הנה. אין מצב שאתה הורג אותו. לא! ג'י טוב, בצ'אט. ביי. זה הסרטון שלנו היום, ויאללה ביי.